כוח, יא וולי. אני עושה מפס על כולם, יש לי בטריות בתחת. במילה אחת פרחה. לא משנה מה תגידי לה, היא תמיד תרצה להיות צודקת. אין לי כוח לשמוע את הטיפולי מוח האלה כבר. הם שתי טיפוסים שונים לגמרי. לגמרי. מה אמרת אתמול? כמו ששתיקי עברתי. רגע, מה אמרת אתמול? דו נוט טוק. אני לא קראו כך זאת הצ'יפס. מה זה יכול להיות צ'יפס? זה בא משפחת הפטטה. צ'יפס. כוח סבתות, רביעי אחרי החדשות בערוץ 10.